כן, אמרו שהוא גמור, שהפעם הוא ייפול. בוחרי ליכוד כבר קראו מול המצלמות את פנקסי הבוחרים. מני נפתלי אפילו התחיל לחגוג לפני שהחל המשפט בכלל בעניינו. אבל אז קרה לא יאמן, וראש הממשלה נתניהו עשה זאת שוב, ניצח בחירות שהיה נדמה שהוא צועד בדרך הבטוחה להפסיד אותן. לא רק מירי רגב, גם אויביו אמרים ביותר, הסכימו שזה הזמן לכפיים. קבלת פנים צוננת הרבה יותר קיבל ראש הממשלה מהממשל האמריקני, שבעצם אמר באופן פומבי שהוא לא מאמין לנתניהו, לא סומך עליו, אפילו קרא לו זגזגן. מה הפלא שאובמה, שהתקשר אחרי יממה בלבד לאסד ולארדואן, לקח את הזמן עם השיחה הכל כך מתבקשת לראש ממשלת ישראל. לא הייתה זו רק הכותרת שנתן נתניהו לאריאל כהנה באנרג'י ולפיו במשמרת שלו לא תקום מדינה פלסטינית, אלא גם דברים קשים שאמר נגד ערביי ישראל שנוערים לקלפיות. לא עזר מופע ההתנצלות המלאכותי שהוא קיים מול בחירי המגזר הערבי, שרק במקרה הם גם תומכי ליכוד, שהובאו לביתו של ראש הממשלה באוטובוסים על ידי חבר הכנסת החדש ישן, תתגעגעו אליו, איוב קרא. אני רואה את עצמי כראש הממשלה של כל אחד ואחד מכם, של כל אזרחי ישראל, בלי קשר לדת, גזע או מין, כך היה וכך אמשיך לפעול, ואני רואה בכם שותפים, בכל אזרחי ישראל שותפים, לבריאת ישראל חזקה, מאוחדת, לטובת כל אזרחיה. בעזרת השם, בעזרתכם. תודה רבה לכם. ונתניהו תמיד יוכל לצטט את הקביעה האלמותית של ציפי לבני, שלא צריך לקחת יותר מדי ברצינות אמירות של קמפיין, תמיד אפשר להפר אותן. ובכל זאת, ראש הממשלה הבטיח וקיים לתת את תיק האוצר למשה כחלון. בינינו, לא היו לו יותר מדי ברירות. אייל מרום שואל, מדוע הבטחת לכחלון לעמוד בראש מינהל מקרקעי ישראל ולא קיימת את הבטחתך? כחלון אמר רק לפני כמה ימים, שהסיבה שלא הצלחתי לקיים את ההבטחה הזאת, זה משום שבעצם בנט מנה הזאת, ממני, כן, החזיקו בתיק השיקון, והם לא רצו לוותר על הדבר הזה. חרף הרצון שלי לתת את זה לכחלון. טוב, זה בגלל שלא היה לנו מספיק מנדטים. אבל עכשיו, בעזרתכם, בעזרת השם, יהיה לנו מספיק מנדטים, ונוכל לקיים את ההבטחה הזאת. ובכל זאת, בליכוד חוששים ששוב נתניהו יחלק לאיבט, לבנט, למוישה, ולהם לא יישאר. אבל מה עלול לקרות אם למירי רגב לא יישאר? האם נתניהו מבין את ההשלכות החמורות של התרחיש הזה? אבי להיות שרה. מירי, מירי. זה חלבי? לא, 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 לא. מירי, מירי, באמת, מירי, בואי, תשאי טובה. שום מירי, אבי להיות שרה. כן, אבל איזה משרד את רוצה? פינתי. אבל איזה תיק? תרבות? כן. גמלאים? כן. מה כן? תחליטי. אוקיי, מה עם חינוך? מאוחר מדי להתחיל עכשיו. טוב, הנה אחד שלא יהיה שר, אבל לפני רגע גם לא ממש חשב שיהיה חבר כנסת. אורן חזן, הבן של, שם את הז'יטונים על המספר הנכון, 30. הימר על כל הקופה ובסוף נכנס אול אין. עכשיו נותר לו רק להמשיך את המורשת הענפה, זה שירש מבית אבא. את הפאנל לקחתי ברשות, לא לקחתי את המוח, ואת זה ביקשתי. הייתה פה אי הבנה שחשבו שלקחתי את המוח. עד היום המוח נשאר במחסן, לא לקחתי אותו ולא נגעתי בו. בני
בני היקר, אורן, זו ההזדמנות שלך להחזיר לליכוד את הכבוד ולתקן את העוול שנעשה לי כחבר כנסת. נעשה לו עוול. כן. בישראל ביתנו, בניגוד לליכוד, רק אחד קובע, והוא קבע ככל הנראה שהפעם לא כדאי לקחת סיכונים מיותרים. אז עם סיעה מצומקת ינסה הפעם ליברמן להימנע ממבוכות, כמו זו שהיה אמור לספק לו אילן שוחט, ראש עיריית צפת. תקשיבו, רגע. אני יודע שליברמן לא עובר לכם בגרון, אני יודע. רגע. רגע, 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 שנייה. שנייה, שנייה. אתה עם הבננה ביד, זה לא נראה טוב, שאתה גם צועק עם בננה, זה לא נראה טוב. לא נראה טוב. חבר'ה, סטנה יא תקדיש, יעתיק אל חשיש. שנייה, שנייה, שנייה. אני, קודם כל, בוקר טוב. אתה מורה? אתה מורה? אתה עד עכשיו רק מסית אותם, אתה מורה? תצא, שב בחוץ. בושה וחרפה. תתבייש לך. בושה וחרפה אם אתה מורה. בושה. שבו, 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 שבו. חבר'ה, חלאס. יאללה, יאללה. איזה הפסד. המאוכזב הבא הוא שר הכלכלה בנט, אולי בקרוב שר החינוך בנט. הוא לא רק זייף את עצמו לדעת בכיכר רבין, גם די זייף כשדיבר על מספר דו-ספרתי של מנדטים. ביום הבחירות ביבי, אומרים בבית היהודי, פשוט שתה את המפלגה שלנו בקשית, וממש לא עזר הסרטון הסחריני והמתקתק של רעייתו גילת. בוקר טוב, זאת גילת בנט. אתם יודעים למה להצביע לנפתלי? כי הוא אוהב אתכם. כי הוא נותן את הנשמה בשבילכם. יאללה, לכו להצביע. אני כבר בחרתי בו. טוב. אלו היו בחירות מאוד סוערות, הרבה פעמים הם הגיעו לפסים מביכים וגם צורמים, ויש מי שעכשיו, כשאנחנו כבר אחרי, מרשה לעצמו להסתכל על הכל קצת בהומור. איפה הכסף? הפסדתי את הכסף בסנוקר. אני אשמור על נתניהו מאוחדת. נטול השכלה בכלל. שומר פתאים, אדוני. בור מעב הארץ. מעזריאל תצטורה. ברוך השם, מעולם, מעולם לא נטלתי פרוטה שלא שייכת לי. טוב, מה זה? גנב בן גנב. כל המשפחה שלו גנבי. אני מתכוון לנצח. אני אנצח את נתניהו, אני ארכיב את הממשלה הבאה, והיא תהיה הממשלה הטובה ביותר לישראל. וואי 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 וואי. טוב, מה שכן ברור זה שאי אפשר בעידן הנוכחי לנהל מערכת בחירות בלי מערך אינטרנט משומן ויציב. זה לא מספיק, אבל זה בטוח תנאי הכרחי. אז לסיום החלק הזה של התוכנית, כללי עשה ואל תעשה. אם יש בחירות, תשים את זה בפייס, שים בפייס. ובטוויטר, תשים את זה בפייס, שים בפייס. תהיה היפסטר, תשים את זה בפייס, שים בפייס. כן, זה די ברור. שאין לי שום מצב, אבל בתור גננת יש לי פאנץ' פצר. אנחנו לא בעד סרטון מצחיק, נכון ציפי? הוא על הצבא שלך יצא מצחיק פיפי. אני כזה שופך, תראו יש לי זקן. ולא תרגישו איך דרום אפריקה זה כאן. אני הבטחתי מלחמה בבנקים, לא הספקתי כי עבדתי להשיג 30K לייקים. שימי את זה בפייס,